שלום יוטיוב, והיום אתם בתוכנית של ליאור, והיום אני אראה לכם מוד גוסט ריידר. אוקיי, בואו נתחיל. דבר ראשון, אוקיי, זה גוסט ריידר, ועכשיו כדי להפעיל את הקוד של הכוחות שלו צריך לרשום גוסט ריידר. גוסט ריידר. אוקיי, הופעל. עכשיו צריך את האופנוע שלו. ניקח את האופנוע שלו. בייקס, סט אחד. פריווי. הנה האופנוע של גוסט ריידר. עכשיו קבלו. פאק. רגע. אוקיי, רגע, נו תקום. אוקיי, עכשיו תראו, רגע. הייתם? כולם נשרפים. בום. קיצור, רק כשאני באופנוע אז אני כאילו עולה באש, אבל ככה אני לא עולה באש, הבנתם? זה כאילו קורות שלו. כל מי שאני עובר לידו יכול להישרף. כל מכונית שכאילו אני עובר לידה היא גם נשרפת. מתפוצצת כאילו. מתפוצצת. וואי. טוב. סיימתי להיום ותעקבו איתי, תעקבו לפרק הבא. טוב, יאללה ביי.